רוני, חזרנו מהפגרה אחרי עם שני ניצחונות, יום ראשון אשדוד. איך אתה מסכם את מה שעברנו בשבוע האחרון? ראשית, אני שמח שחזרנו טוב מהפגרה. עברנו שני משחקים חשובים וקשים וניצחנו אותם. הקבוצה מתקדמת בצורה טובה מאוד. חשוב להמשיך ברצף של הניצחונות. אנחנו עושים במשחק חוץ קשה מאוד נגד אשדוד, ואני מקווה שנמשיך את השבוע המוצלח שלנו. יש לנו שבעה, השניים שהיו זה חלק משבעה משחקים בחודש דצמבר, תקופה מאוד עמוסה, והאם יוצאו לרוטציה, הסגל מבחינתך עמיד וקשיר לקראת החודש הזה? אני חושב שכן, אני חושב שאנחנו בסך הכל עשינו הכנה טובה ועבודה טובה. אני חושב שאנחנו גם מספר שחקנים שהיו פצועים חזרו לרשותנו, וגם שחקנים צעירים ששילבנו אותם בסגל גם זמינים לשחק, ואני חושב שיש לנו סגל די רחב ומספיק טוב כדי לעמוד בלחץ ובעומס הזה. יש משחק ההתקפה משתחרר ונראה הרבה יותר טוב, ובכלל מתקדם ממחזור למחזור. איך אתה רואה את ה... יש לנו בהתקפה שחקנים מאוד מוכשרים, חלקם גם מאוד צעירים. כשקבוצה היא חדשה, לפעמים אולי החלק הכי קשה להגיע לתיאום ולהבנה זה משחק ההתקפה. להכיר אחד את השני, להבין אחד את השני, למסור הליבר, כמו שאומרים, התיאום הוא מאוד מאוד חשוב. ואני חושב שככל שיעבור הזמן, השחקנים שלנו המוכשרים יביאו לידי ביטוי את היכולות שלהם יותר, ואפילו נכבוש יותר שערים. טוב, אופיר, חזרת בשני משחקים האחרונים אחרי פציעה. ספר לנו קצת על ההרגשה, היית כמעט חודשיים וחצי בחוץ, ספר לנו קצת איך אתה מרגיש. חזרתי בהפועל תל אביב אחרי חודשיים וחצי, אפילו שלוש, לא שיחקתי, בגלל הפציעה שהייתה לי. כמובן שזה מרגש וזה כיף שוב פעם לחזור ולעשות את הדבר שאני הכי אוהב. לא היה קל להיות בחוץ, אבל ברוך השם עכשיו חוזרים לאט לאט בחוכמה, מנסים לחזור לקצב. סיימנו עכשיו ביום ראשון, אנחנו מסיימים את הסיבוב נגד אשדוד. איך אתה מסכם בכלל את הסיבור הזה של הקבוצה? איך אתה רואה את המשחק מול אשדוד? בפן האישי היה חסר לי הרבה משחקים, בפן הקבוצתי אני חושב ש... חמוץ מתוק, אתה יודע, היינו יכולים לעשות הרבה הרבה יותר ממה שעשינו. היה לנו תחילת העונה כמה מתנות שחילקנו, אבל ידענו לצאת מהלחץ הזה. יש לנו עוד המון המון לאן להשתפר, יש לנו המון מה להתקדם, מה ללמוד מהצוות המקצועי. ואנחנו מקווים בעזרת השם שגם הקהל ימשיך לתמוך בנו, כי הסיבוב הקרוב הולך לתנו הרבה משחקים ביתיים. אנחנו עסוקים לקהל הזה כי אנחנו יודעים שזה הכוח המשמעותי ביותר שלנו, ואנחנו מקווים בעזרת השם שנעשה סיבוב הרבה יותר טוב מהסיבוב הראשון. איך אתה מרגיש את האווירה בכלל בקבוצה אחרי הסיבוב הזה, ואת האיזון שנהיה, ההגנה פחות סופגת, ההתקפה יותר מתייצבת ופוגעת, איך אתם רואים את זה בכלל בעצמכם בתור כל הסגל? קודם כל, המרקם החברתי שיש שנוצר בחדר הלבשה ומה שבנו פה מסביב זה משהו שלא היה פה בשנים האחרונות. אני פה כבר כמעט 20 שנה במועדון, קבוצה בוגרת 12 שנה, זה משהו שלא נתקלתי בחדר הלבשה כזה. מהטובים שהייתי, יש מרקם חברתי שכולם רוצים להצליח ביחד, לא משנה מי משחק, מהספסל, מהיציע, בתוך המגרש, כולם דוחפים אחד את השני. ומשחק ההגנה התייצב כי כולם עובדים. עובדים למען האחר, אם זה החלוץ ששלומי עושה עבודה מטורפת, או ורן שנכנס, או כל שחקן התקפה כזה או אחר, וכולם עובדים למען המטרה. אנחנו פחות סופגים, וזה משהו שניכר עלינו, וזה נותן יותר ביטחון, כי את האיכויות בהתקפה יש לנו, יש לנו שחקנים מהטובים בליגה, ואנחנו מקווים להמשיך להתייצב, להמשיך לעבוד קשה, יש לנו עוד המון המון לאן להשתפר ולאן להתקדם, ואנחנו מקווים שזה יבוא לידי ביטוי. מסר לקהל לקראת חודש דצמבר המטורף עם השבעה המשחקים האלה. שימשיכו לבוא, ימשיכו לתמוך, אנחנו צריכים אותם, ואנחנו מקווים שנעשה תוצאות טובות בחודש הזה.